מבפנים ובחוץ, אפילו עמידו על גלדו, כשר. היה קולו עבה, או דק, או צרור, כשר. שכל הקולות כשרים בשופר. שופר צריך לתקוע בו כדרך בריאתו. לא יהפוך אותו. לא יעשה אותו הקצר, יעשה אותו, ירחיב את הצר, ויקצר את, ירחיב את הצר הזה, יעשה אותו רחב, וייצר פה, יעשה אותו צר. זה יהיה פסול, זה, לא שד... זה שלא כדרך בריאתו. שופר גדל בראש הבהמה בצורה הזאת פה, במקום הרחב הוא מחובר לראש של הבהמה. העצם נכנסת במקום הרחב, יש עצם בראש של הבהמה, נכנסת פה במקום הרחב, וזה גדל ככה השופר בראשה. איך כתוב בפסוק? מן המצר קראתי יה. כשאתה תוקע, כשאתה קורא להשם, תקרא מן המצר. כך אומר הירושלמי, מהמקום הצר. אבל אם הוא הופך את המקומות, את זה הרחיב, על ידי חימום באש שיכול להרחיב את זה, ואת זה הוא יצר אותו, זה פסול. אבל אם הוא קיצר אותו, כשר, כמו שהוא, חתך מפה, חתך מפה, שופר כשר. העיקר שיש לו בסופו של דבר, טפח. אותו הדבר אם הוא גרד אותו, שייף אותו מבחוץ הרבה הרבה, ומבפנים שייף אותו עם כלים הרבה הרבה, עד שנעשה דק, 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 כמו גלדי הבצל. עשה אותו כל כך דק. כל עוד שהוא שלם, ואין בו נקבים, ואין בו סדקים, אלא הוא שלם, ושתוקעים בו, הכל עובר בו ויוצא מהמקום הרחב, זה שופר כשר. למה זה כדרך בריאתו? יש בגמרא עוד דבר, מביאים אותו הראשונים, הפך אותו כמו סמלה. חימם אותו הרבה, עד שיכול להפוך אותו. והוציא את הפנים כלפי חוץ, ואת החוץ הכניס כלפי פנים. זה שופר פסול גם כן, ככה כתוב בראשונים. זה אמנם מחלוקת, אבל ההלכה זה גם כן שופר פסול. בקיצור, צריך שיהיה כדרך בריאתו. אחרי שהוא כדרך בריאתו, כל הקולות שאתה שומע מהשופר, כשרים. בין אם יש לו קול חזק מאוד, בין אם יש לו קול קל, קול שלו לא כל כך חזק, הקול שלו עמום, הקול שלו יש בס ויש דק, כל הקולות כשרים בשופר. ואפילו יש לו קול צרוד קצת, קול יבש, גם כן כשר בשופר. לא כמו שיש אנשים חושבים שלא תעלה להם שנתם אם הם לא שומעו תקיעות חזקות מאוד. אם היה תקיעות חזקות מאוד, זה טוב. ואם לא היה כל כך חזק התקיעות, אז הוא דואג. תשמעו מה שכותב רבינו מנוח. אני אקרא לכם את לשונו של רבינו מנוח. זה כדאי לדעת את זה. אומר, כל הקולות כשרים בשופר, לפי שאין הכוונה בשמיעת קול עצום, צלול, יוצא מתוקע בעל כוח, כמו שדימו רבים, שלא תעלה להם שנתם, אם לא ישמעו התקיעות מאיש חזק ואמיץ, תוקע בכוח גדול. וזה הבל, כי לא בחיל ולא בכוח הרצה השם יתברך. רק בעיר הלב מתרדמת הטיפשות, ואותו חרד לעזוב הבלי זמנו, כעניין שנאמר, אם יתקע שופר בעיר, ועם לא יחרדו, והתכוון לערבב השטן העומד על ימינו לסתנו, והטיב דרכיו ומעלליו, ושב ורפא לו. כמו שכתב הרב בהלכות תשובה, זה פרק ב' בהלכות תשובה, הלכה ד', שם הרמב״ם אומר, כעין הלשון הזה שכתוב כאן, שעיקר השופר זה לעורר את הלבבות. עיקר השופר זה גזירת מלך, כך כותב שם הרמב״ם. עושים גזירתו של הקדוש ברוך הוא, צווה אותנו לתקוע, אנחנו מקיים את המצווה שלו. וזו הכוונה הראשונה שמכוונים גם כבשופר. אחר כך, רמז יש בדבר, לעורר את הלבבות. אז אם כן, זה העיקר, ולא העיקר כולו החזק של השופר, אלא כוונת הלב. אחר כוונת הלב, הן הדברים. הרצון שנזכה שהקדוש ברוך הוא ישמע כל תפילתנו, שומע כל תרועת עמו ישראל ברחמים, כל הגאולה שמקדימה חתימה טובה, יהי רצון מן אומר אמן.